אנחנו ממשיכים במסכת פסחים, פרק ראשון, פרק אור ל-14. עכשיו אנחנו בדף ו' עמוד א'. מתחילים עם ברייתא. תנו רבנן, כתוב, למדנו בברייתא. 3 מקרים. נחרי שנכנס לחצרו של ישראל ובצקו בידו. הגוי נכנס לחצר למקום של יהודי, ויש לו בצק, יש לו דו ביד שלו, וזה פסח. ובדרך כלל אנשים יהיו מאוד קפדנים על זה, very crazy, they'd be like, what are you doing with this in my house? הדינו אין זקוק לבאר, אני לא צריך לשרוף את זה, אני לא צריך לעשות כלום, כי הרי זה שלו, זה לא שלי. So what he brings into my house? אני לא עובר על שום איסור אם זה לא שלי. However, הפקידו אצלו, אם הגוי ביקש ממני לשמור על זה, פיקדון, הפקיד means he asked me to watch it, אז זקוק לבאר, אז אני צריך לבאר את זה. מדוע? זה לא שלי, אבל כיוון שהוא הפקיד אצלי, כיוון שהוא ביקש ממני לשמור, ויש לי אחריות על זה, לכן האחריות, that responsibility זה כמו בעלות. It's like an ownership. It's a type of ownership. It's a mild ownership. It's not a strong ownership, אבל זה כאילו שלי, ולכן אני צריך לבאר את זה, even though it really belongs to the guy, but he asked me to watch it. אבל מקרה שלישי, ייחד לו בית, אם שמתי לו מקום, אם ייחדתי, I specify, תשים את כל החמץ במקום אחד, and the assumption is, אין לי אחריות על זה, I'm not responsible, אין זקוק לבאר, אז אני לא צריך לבאר את זה. כי זה לא שלי, ושמתי את זה במקום מסוים, and the assumption here is really, שאין לו עליו אחריות. So if אין לו עליו אחריות, הוא לא צריך לבאר את זה, כי זה לא שלי. Now, אז הברייתא אומרת, after saying all these cases, שנאמר לא יימצא. השאלה היא, על איזה מקרה הולך הפסוק הזה, שנאמר לא יימצא? מה כאמר? על מה מדובר? ועל זה יש מחלוקת בין רב פאפא לבין רב אשי. רב פאפא ורב אשי. What do they each say? רב פאפא אומר הרישא קאי, זה הולך על המקרה, לא ממש המקרה הראשון, אלא the earlier case. רב פאפא אומר שכשכתוב לא יימצא, שנאמר לא יימצא, which we don't know what that's going on. רב פאפא אומר זה הולך על מקרה של נחרי, הפקיד חמץ אצל יהודי, הוא ביקש ממנו לשמור, אני צריך לבאר. Why do I have to get rid of it? Why do I have to burn it? שנאמר לא יימצא. זה מה שרב פאפא, איך שרב פאפא מסביר. On the other hand, רב אשי אומר שזה הולך על הסיפא. רב אשי אומר זה הולך על מקרה של ייחד לו בית. אוקיי? אז אין זקוק לבאר. מדוע הוא לא צריך לבאר את זה, to get rid of it? כי כתוב לא יימצא. Let's look here. רב אשי אומר לא, למה הסיפא כאי? זה באמת הולך על המקרה הסופי, מקרה האחרון, והכי קרוב בכך צריכים להסביר. ייחד לו בית, אם שמתי את זה במקום מסוים. It's not for me, I know it's set aside. אין זקוק לבאר, לא צריך, שנאמר לא יימצא בבתיכם. לאו דידהו. זה אסור שזה יימצא בבית שלך, since it's not yours, תנחרי, כי בכמה אייל לביתי דנפשי כמה אייל. He's putting it in his own place. I gave him a place, ייחדתי לו מקום, ולכן הוא שם את זה במקום הזה. הגמרא שאלה שאלה, we didn't do this in class, האם זאת אומרת ששכירות קונה? Does that mean when he's renting the place, he acquires it? We have a problem with avodah zarah, that in the case of avodah zarah, we said that you cannot allow him to put avodah zarah in a place you rent to him. And in the end, the Gemara says, no, ki katuv, lo yimatzeh, rak ma shematzui biyadcha, has to be available to you. Yatzah zeh she'ino matzui biyadcha. This place is not available to you because you rented it out
to him. You set aside a place for him and you actually rented it out. Okay? זהו המקרה הזה. עכשיו הגמרא ממשיכה לעוד מקרה. מה הדין אם אני מוצא חמץ בבית שלי, or אני משאיר חמץ בבית שלי בכוונה? Now there are three situations. One is a situation which we don't even deal with in our Gemara, but we have to know it. זה המקרה שהמוצא חמץ בביתו בכל המועד. אז צריכים לשרוף את זה. בכל המועד אני מוצא חמץ ואני צריך to get rid of it totally, to burn it. אבל פה מדובר שמצאתי את זה ביום טוב. המוצא חמץ בביתו ביום טוב, I can't burn it. I'm not allowed to burn it. It's not something I'm allowed to do. I'm only allowed to burn things that are for eating purposes. We just had with Rabbi Akiva. אבל פה אני רק כופה עליו את הכלי. I cover it. אבל למה אני מכסה את זה? Why can't I move it away? Why can't I push it away? פה רש"י אומר, בגלל שהוא לא יכול לטלטל, it's מוקצה, אסור לו לטלטל את זה, he can't move it, he can't take it out, אבל הוא לא עובר בל יראה, בל ימצא, even though it's in his house. למה? כי הוא כבר עשה ביטול בלב, הוא אמר ביטול חמץ, so it's not his, so he doesn't really have to worry about it belonging to him, אבל למה הוא כופה עליו את הכלי? כדי שלא יאכל את זה בטעות. We're worried שאולי הוא ישכח ויאכל את זה, לכן צריך לכפות עליו כלי, לכסות עליו את הכלי. However, הגמרא אומרת, if it doesn't belong to a guy, ואם של הקדש, אינו צריך. Why don't you have to worry about it if it belongs to the בית המקדש? מהתמה מבדל בדילי מיני. כי כל אחד לא אפילו יחשוב לגעת או לאכול את ההקדש. Everyone knows what הקדש is. Everyone's afraid to use it כי זה מאוד קדוש. And they know it's the wrong thing to do. Similar case, ואמר רבי יהודה, חמצו של נחרי, if I, instead of finding chametz, I actually leave chametz in my house on purpose, אבל זה שייך לגוי, and here you have to say she'ein lo achrayut alav, because if he would have achrayut, if he would be responsible to replace it, if it was damaged or lost, then he would not allow to keep it. But here, chemso shel nachri b'bayit sheli, mahadin, as הגמרא אומרת שהוא צריך לשים חומה מסביב, עושה לו מחיצה 10 טפחים. This wall has to be 10 טפחים high. The tefach is about 3 inches, so 10 טפחים is about 30 inches. משום הכר. הוא צריך לעשות איזשהו הכר, משהו שיכיר לו, that he will be able to recognize שאסור לי להיכנס לפה, אסור לי להשתמש בזה. And this is what we do when we sell our chametz. We put it in a cabinet or we cover it, we put something in front of it so that we remember this is not for me. אם זה של הקדש, הוא לא צריך, again בגלל שמבדל בדיני שמיני, אנשים מובדלים מזה, אנשים לא חושבים על זה בכלל. So here, הדין הוא שאם הוא משאיר חמץ בבית שלי, אם זה חמץ של גוי, and of course I don't have אחריות, הדין הוא שאני צריך לעשות לו מחיצה של 10 טפחים. Okay? אבל אם, and that's כדי שיהיה הכר, כדי שהוא יכיר שלא להשתמש בזה. אבל אם זה של הקדש, הוא לא צריך כלום, בגלל שאנשים יודעים להיבדל מזה, מובדלים מזה. And that's true here. אם הוא מוצא חמץ בבית שלו, הוא לא צריך לעשות כלום. And it's also true here. שאם הוא משאיר את זה בכוונה, הוא לא צריך לעשות כלום. So we had 3 cases של chametz b'vayit shelo that he finds. One is Chol HaMoed U'Saref. One is Yom Tov Shu Kofeh Alav Et HaKli. But if it belongs to the Beit HaMikdash, lo tzarich lasot klum. And then we had, if you leave it on purpose, im ze shayach l'goy hu oseh lo mechitza, to remind him. Im ze shayach l'Beit HaMikdash, lo tzarich lasot klum.